איך זה ילך? מקבל את החסימה הכפולה מאיגור, איגור בצבע, איגור בצבע זה דבר שקשה מאוד לעצור. באשקלון, ברקוביץ', ג'סטין ארט, לשלוש, בפנים. איזה ה... יורן לואיס, איגור בצבע. זה משהו. זה בדיוק מה שהפועל חיפה צריכה לעשות. מקבל את החסימה מירית. נשאר איתו דלייני מהמיר מול אריזון אריד עולה, תובך על הקו, מחטיא הריבאונד של איגור וזה שתיים קלות שלו. מה אנחנו רואים? יותר מדי מה לעשות מולו בצבע חוץ מעבירה ואין להם עבירות לתת. שתיים, הצבע היה פרוץ וראשון הזריקות. שש, ארט חודר, כמעט מאבד. ארט עולה לזריקה, מצליח לקלוע שתי נקודות בלבד. זה יותר קטן, ג'ורדן לואיס הוא לא שחקן של פוסט-אפ. הוא גם לא שחקן שעובר על גב עד. הגנתית הוא יכול להסתדר, אבל התקפית זו בעיה. ריזון אריד בינתיים, נוסף השני ברציפות בצבע, וחטיפה של שימריז נותן. עומר טל חודר, נותן את הכדור הזה החוצה לב, ברקוביץ' לשם מהפינה, נכנסת. 17-11 הפועל חיפה. ליגת העל גם סבל מפציעה ארוכה בעונה שעברה. יורד חזרה אל הליגה הלאומית ושל דלייני דלייני, שלשה שלו בחוץ, כדור החוזר אצל אורי לב, סלטל שלו. הזכרת את פברטון, הזכרת את אורי לב, עוד פעם אנחנו רואים שהפועל חיפה הולכת פנימה, קוראים לה דברים טובים. אשקלון לא יכולה לעצור את זה. מקבל מולו את אריזון אריד, אביטל לשלוש בפנים. שלשה נהדרת של אופק אביטל, לב עם הג'אפ ועם השלשה מוריד את אשקלון בסוף הרבע הראשון ביתרון ביתי 19 הפרש על גליל עליון גם כן ברבע האחרון ותחילת מחצית שנייה בהוד השרון. הוד השרון שבוא נגיד הפורטה שלו היה קליעה, הוא הוסיף את אלמנט החדירה בשנתיים האחרונות. צמד אורי לב מצליח לתת את זה לדלייני, מצליח לתת את זה לדלייני, סרק מעבירה של דלייני. אלה לירם חדד. לירם חדד, ועם זה צריך ללכת, וככה זה צריך להיות מבחינת הפועל חיפה. דלייני, אל שימריז מול אסטרנקו, מצליח לזרוק מעליו. סמל הכלל. דלייני ראה אותו נהדר. שחקן שמר אותו פרונט, שימריז ברח. בינתיים עומר טל עם שלושה בצד השני. נכון ש... הפועל חיפה ניצלו פה משתי נקודות קלות, ובצד השני זהו פמברטון שמוריד את ההפרש לנקודה. במקום חמש. נועל במשחק מעבר. ועוד פעם מזריקם בחוץ. משאירים את ג'סטין הארט בנוי, כמו שאמרנו, לזרוק, הוא לא יאסס לעוד. דל ספיר, דל לייני, גם זה הולך החוצה. אריזון אריד על הכדור החוזר. מצליח לשים בסוף את השתיים. החוצה. מה זה? אופה. שתיים קלות, אנחנו בשוויון, פסק זמן של אלעד. דלייני, אל ריד בצבע, דלייני, חצי מרחק שלו זה בנקר. הם משחקים ביחד, משחקים טרנראונד כזה שמשנה לו את האחוזים, דעתי, ומי זורק מבחוץ? פאקלס. פאקלס! אז הוא אולי זאת... יאללה, גש פתוח. הרבה מאוד. חוסר ריכוז בירידה להגנה של אשקלון. שבטח הזמן יגרום להם להשלים את מה שחסר. שלושה, יש מיסמאץ' משום מה. ולב לא לוקח את השלושה. יפה מאוד, ילד, יפה מאוד. זה זריק. פול דלייני בצד האדום. עומר טל, ג'סטין ארט, אופק אביטל. זה לא יאומן. זה בדיוק מה שאריזון אריד רוצה להגיש. לנצח הוא רוצה, שאחיו יפצע בטוח לא. וואו. סל קשה מאוד. מורה לב. והיא בינתיים מצליחה לשחק את זה יותר טוב. אין פה יותר טוב. הכדור נכנס לסל, שנשארה עשירית שנייה לשעון, מהלך נהדר של אשקלון, בינתיים בקז, בתנועה חתולית, חודר את ההגנה ומחזיר. תלישה יפה, הלך לטבעת, הראה הרבה טכניקה ושליטה בגוף. ספיר בינתיים, עוד שתיים קלות, אביטל. עוד פעם משאירים את אופק לסוף שעון עם שומר גבוה. לא יאומן, כל הכבוד אופק. נסע שני...
איגור רוצה כבר את הכדור בצבע. מקבל אותו. והנה... הנה. יצחק מעבר. הרבה ידיים של שימריז. גם זורק את זה, גם כן מחטיא. הורי לב בסוף. מה קורה עם דודו? לב. שימריז. מחטיא את זה, אבל אני לא צפיר, מתקן. אתה ראית? טיימאוט. דלייני. כל הדרך. דנק נהדר של פול דלייני. ריצה נהדרת של אשקלון. שהוא עבר אותו. אריזונה ריד הולך לתוך הצבע, אריזונה ריד 14 נקודות שלו, שימריז אביטל מולו, אריזונה ריד מבקש את הכדור בצבע, מקבל את הכדור בצבע ובעלה את היתרון לק 9 נקודות. אתה רואה מה קורה פה נדב, אני חושב שהם היו בפלוס 3 או פלוס 5 והם בפלוס 9 והוא מחזיר אותו. תמיד התלבטות לתת לחבר'ה שעשו 7 הפרש לקבוצה הביתית. לואיס 2 בלבד, מצליח אם זה באמת מה שהפועל חיפה עושה. הנה, תראה את אלון ספיר מוצא את עצמו, עוד אסיס של פול דילייני של לחץ, זה הופך את האחוזים, משנה אותם מאוד. והנה אביטל עובר טבעת, מוצא את הטבעת, יפה מאוד, ומוציא עבירה. הוא מצליח לקחת לו את הכדור. אביטל מול אורי לב, עוצר, שתי נקודות בלבד, מצליח לשים אותה, ההפרש יורד. מיסמאץ'. לואיס, עם השלשה, הולכת פנימה. אתה רואה, לפעמים דברים הולכים הפוך. היה פה מיסמץ' שח... אז הנה, פול חזר. דייני, כל הדרך, סל... הוא בגדול, כמו שאומרי. בהחלט. פול רוצה להביא את איגור לפיק אנד רול. מחזיר חזרה את אלון ספיר. כנראה שהוא יודע מה הוא עושה. לוק, שהוא נוח לו. למזלם של אשקלון, החטיאו את זה. דלייני, חצי מרחק, בנקר. 23 נקודות לדרבע. עומר טל מוציא את זה לבקלס לשלוש בפנים. בקלס עם שלשה שנייה. אגב, אפשר לשחק ככה, אנחנו מדברים כל הזמן על כדורסל מודרני וגרדים. 75-70 אשקלון. אלעד חסין ביקש פסק זמן עם אשקלון קולעת פה, אשקלון קולעת, וזה פסק הזמן האחרון שלו. עומר טל אל ג'סטין הארט, עובר את אורי לב, עומר טל מקבל את זה לשלשה, אופן לוק, לקח את זה, קלה, ההפרש... אורי לב, אורי לב, כל הדרך, סל ועבירה!